חמש בבוקר, יצאתי למרפסת לבדוק את מזג האוויר. הפעם החזאים צדקו, היה נעים בחוץ. לארוחת בוקר הכין ישראל סנדוויץ' טוניסאי ללקק את האצבעות. תן לי להתעורר. אבל בוקר זה סנדוויץ' טוניסאי, צהריים זה פסטה. החריף מחזיק אותך עד הערב. התחלנו את המסע דרומה. הטיול היום יהיה במכתש רמון, נעבור בשביל המחצבות, שביל הנפט, עד נחל נקרות וגיא זוחלים. המגדלור שהוא בעצם תחנת כוח חשמלית הפועלת מריכוז קרני השמש זהר כרגיל. שמעו של הסנדוויץ' המרוקאי שהכין ישראל לארוחת בוקר יצא למרחוק. במרפסת התצפית של מכתש רמון שמעו האיילות אודות הסנדוויץ' המרוקאי ובאו לטעום. כשראה הטייש את התכונה סביב הרמונו, הוא בא לבדוק האם כוונותינו מהוגנות. לאחר עיון במפה, המסלול נקבע סופית. המסלול היום הוא בתוך מכתש רמון, כל מיני נחלים נחמדים בתוך המכתש, עם כל מיני צבעים יפים. נתחיל בדרך המחצבות. נגיע לחניון בארות, אחר כך נחל נקרות, נחל רמון, נחל עפיפון. שכבות הסלע הן האינדיקציה לגילו של המכתש. כל רובד בצבעים השונים מייצג כמה מיליוני שנים. הצבע הבולט הוא הירוק, המעיד על הימצאות נחושת. מהגשמים שירדו, נותרו כמה שלוליות שהן מראה מלבב במדבר הצחיח בדרך כלל. אפילו היה שחיין שצלל בשלולית. אפילו משפחת כנעני התעניינה היום במתכון של הפסטה. עודף פטריות בשבילה. פטריות? היה זה אחרי רבי נתניה, הם רעבים טובים. לא, אלגנטית, שמי, את מבשלת טוב. מה זה שום? שום זה... שום זה של עיקרים פשוטים. מתחת לשביל הנפט שבו אנחנו נוסעים עובר צינור הנפט אילת אשקלון. הנסיעה עכשיו היא לאורך נחל נקרות, שהוא מהגדולים שבנחלי הנגב. אורכו מגיע ל-60 קילומטרים. ישראל, שדבק תמיד במפה העשויה מנייר, קפץ למאה ה-22 במחי עמוד ענן. ישראל, אני לא מאמין, החלפת את המפה במפה דיגיטלית? איזה השתכללות, אה? תשמע... איזה השתכללות.
היית נפרד מהדף נייר הזה, היום אתה... יש לי את היכולת לתת לך. גיא זוחלים הוא המקטע העתיק ביותר במכתש, בין 250 מיליון שנים. האזור היה מכוסה בזמן העתיק בים, שבו חיו מיני זוחלים ימיים. לייזר הגיע לטיול היום עם מכונית חדשה מהניילון. 4x4 קוריאני בשם רקסטון. המבחן הראשון היה במדרגת סלע. שני הג'יפים הראשונים עלו את המדרגה ללא אירועים מיוחדים. כשהגיע תורו של לייזר, התייצב צוות מומחים כדי לכוון אותו. סלע זדוני גילח לו את אחד מחלקי הפלסטיק. טבילת האש עברה בנזק מינורי. אגב, בהמשך החזיר חנן את חלק הפלסטיק למקומו. ביציאה ממכתש רמון דרומה עלינו לנקודת תצפית בהר גוונים, שממנה רואים את הר כתום, הר מרפק, למטה את עמק הגוונונים ומעליהם את קיר המכתש. מזג האוויר הנעים הוציא מטיילים לצעוד לאורך שביל ישראל. אחרי שסבנו ממראות הנוף המדברי, הגיע הזמן ללגום קצת יין ולזלול את הפסטה של ישראל, שכרגיל הייתה משובחת לכל הדעות. אז מה המתכון, ישראל? האמת היא שכחתי. זה פעם ראשונה שאני מכין. זה בסדר, אם אתה שוכח זה בסדר, ישראל. לפי אהרוני איך לעשות, פעם ראשונה. אני זוכר שום. כן. פסטה. כן. מלח. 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 פלפל. כן. חריף. כן. וקצת סומסום למעלה. שמע, זה בורקה, זה לא פסטה. הקינוח הייתה גלידה בשלושה טעמים. בדרך חזרה לציוויליזציה עצרנו בחוות קורנמל, שבה יש גבינות עיזים ומסעדה קטנה. גבינות לא היו. הסבירו לנו שהעיזות בחופשת לידה ולא חולבים אותם בזמן הזה. הסתפקנו בקפה, השמש החלה לשקוע, וזה הזמן להיפרד לשלום מעוד טיול מענה עם חבורה מצוינת. יש לנו ארץ נהדרת.